לילה טוב. דמיינו שאתם על ענן. ככה זה היה מרגיש, לא? אתם עכשיו במצב הראשון מבין 5 מצבים שהמיטה הקסומה הזו מאפשרת. מצב הרמת ראש קלה. מתאים בול למי שרגיל לשינה גבוהה. וככה בכלל אין צורך בכרית, שבינינו לפעמים גורמת נזק לחוליות הצוואר. המצב הזה מאפשר למשל הרפאיה של מפרק הראש, ומונע לחץ על מערכת העיכול. מתחשק לכם לגלות עוד? מרגישים את השינוי העדין הזה? ככה זה כשהקרסוליים גבוהים מקו הלב. למה זה כזה נעים? כי יש בגוף רקמות המשכיות. רובן מתחילות או מסתיימות בכף הרגל. לכן, מנוחה טיפולית של כפות הרגליים יכולה להשפיע לטובה על כל אזורי הגוף. אם נבלה רק חצי שעה ביום בתנוחה הזו, יהיו לזה מלא השפעות על הגוף שלנו. זה יכול לעזור עם תחושת העייפות שמלווה אותנו, למנוע בצקות, מיגרנות, ורידים בולטים, ועוד כל כך הרבה דברים שהפסקתי לנסות לזכור בעל פה. אז תסמכו על השוויצרים. הם יודעים מה הם עושים. תיארתם לעצמכם שתוכלו להיות במצב של 0 כוח כבידה? המצב הזה מאפשר לגוף שלכם להתקרב ל-Zero Gravity? ממש בחדר השינה שלכם. אבל חוץ מזה שזה מטריף. למה זה טוב? העומס על עמוד השדרה במצב הזה שואף ל0. אם מבלים בו מספיק זמן, זה יכול להפחית כאבי גב תחתון, להגן מפני פריצות דיסק, מונע דלקת מפרקים, ובגדול, הסיכוי שיחב לכם הגב יהיה הרבה יותר נמוך. אבל מה אם מתחשק לכם בכלל לקרוא במיטה או לראות טלוויזיה? נו, איפה השלט? והופ, ברגע, אם רק מבקשים. המיטה נכנסת למצב של ישיבה לצורך קריאה או צפייה נוחה בטלוויזיה. כן, זה מצחיק, אבל מדובר במצב חדש, שהצורך בו התגלה רק לאחרונה, אחרי שגילו כי כמחצית מזמן השהייה במיטה הוא בכלל בערות. כל היום אתם רצים, עובדים, קונים, חונים, מתניעים, חונים, מבשלים, מרימים, מתלוננים, מתנצלים, מתנגשים עזרת בפינה, בוכים, צוחקים, צועקים, וכשצריך להוריד הילוך, לא יזיק ליהנות מרגע של שקט במיטה הזו. יודעים מה? תנו לי רגע להמחיש את ההבדל בין שינה על מיטת סוויס מתכווננת לבין שינה על מזרן שטוח. גם בשכיבה על הגב וגם בשכיבה על הצד. תסתכלו עליי. זאת אומרת, עליי. כן, כמו שאמרתי, עליי. זה נראה שנוח לי? לא. המיטה תומכת בי בשכיבה על הצד? יותר מרגיש כאילו אני תומכת בה, כרגיל. אוח, איזה כיף, תיקון. הדבר הכי יפה במצב הארסל, שזה מדמה שינה מוגנת בתנוחת עובר. שזו השינה הראשונה שחווינו ומרגישה לנו הכי טבעית. מרגיע, נכון?
יאללה, אני הולכת להתקרבל. שינה נעימה.